שם הריקוד כשאלוהים אמר, שיר של מתי כספי, חלק ראשון, חילוף סיכול בימין, 2, 3, 4, סיבוב, חילוף, סיכול, פתיחה, סיכול ידיים למעלה, חילוף עם סיבוב. הצידה לאחור, עצירה, תימנית לאחור, סיבוב ב2, החלק הזה חוזר פעמיים. תימנית לאחור, סיבוב ב2, מסיימים, כתף שמאל למרכז. פתיחה, חילוף, סיבוב שמאלה, חילוף, פנימה, שני ניתורים, כפיפה לאחור, עד לכאן החלק הראשון, חלק שני, פתיחה, 3, 4, לאחור, שיוף, כפיפה, הרם שמאל, הרם ימין, כפיפה, וכל זה חוזר פעם שנייה, 3, 4, לאחור, שיוף, כפיפה, הרם שמאל, הרם ימין, החלק הזה מסתיים כמו החלק הראשון, פתיחה, חילוף, סיבוב שמאלה, חילוף, כפיפה, שני ניתורים לאחור, כפיפה ו. כל החלק הראשון חוזר פעם שנייה, סיבוב, חילוף, סיכול, פתיחה, סיכול, חילוף, שמאלה, עצור, תימנית. סיבוב ב2, הצידה לאחור, עצור, תימנית, סיבוב ב2, פתיחה, סיבוב שמאלה, כפיפה, שני ניתורים, סיכול לאחור. כאן אנחנו מגיעים לחלק השלישי, שמתחיל כמו החלק השני, פתיחה, 3, 4, כפיפה, שיוף, כפיפה לפנים, הרם שמאל, הרם ימין, כפיפה לאחור, פתיחה, חילוף, פתיחה וסגור, עצירה, פנימה, חילוף, הצידה לאחור, עתקה, לאחור וחילוף שמאלה, אנחנו עדיין באמצע, במרכז המעגל, יוצאים החוצה, פתח סכל, שוב עתקה עם פנים לכיוון ההתקדמות, תימנית לאחור, פנים למרכז, חילוף, סיכול, פתיחה, חילוף עם סיבוב שמאלה. כל הקטע הזה חוזר פעם שנייה, פתיחה, 3, 4, לאחור, שיוף, לפנים, הרם, הרם, לאחור, פתיחה, חילוף, פתיחה, סגור שהייה, פנימה, הצידה, התקה, לאחור, הצידה, יוצאים, התקה, מרימים רגל שמאל, אין לנו בעצם התקה כי זה סיום הריקוד, מרימים רגל שמאל, יד שמאל, וזה סיום הריקוד, כשאלוהים אמר. כשאלוהים אמר בפעם הראשונה, יהי אור, הוא התכוון שלא יהיה לו חשוך. חשב באותו רגע על השמיים, אבל העצים כבר החלו מתפלים במים, וציפורים קיבלו אוויר בגוף. אז נשבה הרוח הראשונה אל מלבנינו, והוא ראה אותה במו עיני עיניים כבודו, וחשב טוב טוב. חשב באותו רגע על בני האדם, בני אדם לא. אבל הם כבר התחילו לחשוב על עצמם, בלי ילדים. הוא כבר החל המתרקמת בליבם, נזימה, נזימה על מחור. שב עמנו חשב בתחילה על הלילה, לא חשב, לא חשב על שיניו. כך, כך, אין מושר, אמר בניבור, האלוהים הטוב, האלוהים הטוב, אבל הם כבר היו לרוב, האלוהים הטוב. נה, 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 אמר בניבו האלוהים הטוב, האלוהים הטוב, אבל הם כבר היו לרוב, אלוהים הטוב.
Thank you.